באתר של אחי מוזן, גם בכרטיס ביקור כתוב את הכתובת, או שאתם סתם תרשמו אחי מוזן, יקפוץ לכם האתר. יש שם את הגימל 4 שזה התמהיל דירות, יש שם את חוזה המכר שאתם אמורים לחתום עליו, שהוא מאושר על ידי משרד השיכון, יש שם תוכניות של כל הבתים, כל הקומות, ומפרטים טכניים, אני מאמין שהשבוע, מקסימום מחר, מחרתיים כבר גם יהיו באתר. כל מפרטים הטכניים. כל הדירות שיש באתר זה למחיר למשתכן? כן. כל הפרויקט הזה הוא מחיר למשתכן? כל ה-210 דירות הם מחיר למשתכן. עכשיו עוד משהו. נגיד, הזמינו אתכם ליום רביעי, ולפניכם הזמינו ליום שלישי. אתם ביום שלישי, ב-8 בערב בערך, תסתכלו איזה דירות נגרעו מהתמיד. זאת אומרת, בחרו אותם. ואז אם זו דירה שחשבתם עליה, אז תמחקו אותה כאופציה. זה 10 קומות בבניין, 36. 8 בניינים, 210 תמיד. 36, דירות גן 2, פנטהאוזים 2 ו-4 בקומה. בסדר? יש, לא, יש גם צפון, גם דרום, גם מזרח, גם מערב. כשתבוא לבחור, תבחר ממה שנשאר. אני מזמין את דקל שי.